אהלן, מה קורה? זה ליאון. אני שוקל בפניכם היום את המוצר פריג'ים של ג'ים סטפני, שזה הפריבורקות הזה. הוא זכה מספר מפריבורקות השנה של בדי בילדינג, וקיבלתי אותו לא מזמן, עוד שחיכיתי לו שנים ועידנים עד שאני אקבל, ועכשיו אני שותה אותו. כעקרון שמעתי עליו המלצות טובות, הרבה אנשים המליצו עליו, אמרו שהוא ממש טוב, שהוא בין הטובים, ו... אני אשתה, אני אלך לחדר כושר, ואחרי זה אני אגיד לכם איך, מה הרגשתי, איך עבר על האמון, ואם באמת שווה לקחת את זה. רק תזכרו שהוא יחסית עולה הרבה. אם אני רואה, הפריג'ים בבאדי בילדינג עולה סביבות ה-30 ומשהו דולר, משהו כזה, להזמין אותו, וזה 20 מנות הגשה. עכשיו, כפי שאתם רואים, הסקופ שלו, הסקופ שלו מאוד גדול, הסקופ של 26, סקופ של 26 גרם, זה לא סקופ קטן של פריבורקות, אלא הוא גדול. ויש לו בערך, בכפיש מצוין, 20 מנות הגשה. אני רוצה להראות לכם באמת כמה הוא עולה. ויש אגב הרבה פריבורקותים אי שם. אז אתם צריכים באמת למצוא משהו שמתאים לכם. כל העניין הזה של הפריבורקות, של הלוקחים כשעייפים או כשאין כוח, דברים כאלה, זה פשוט... למצוא מה שמתאים לכם, למה כל גוף מגיב שונה. מבחינת הטעם הוא סבבה, רק לקחתי שייקר, בגלל שמבחינת הכמות, לשים מים, אי אפשר לשים את זה בכוס, זה מאוד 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 סמיך וצריך לשים בו הרבה מים. אם הטעם הוא סבבה, הנה, אוקיי, אז כעיקרון זה... עולה 140 שקל. ויש גם 30 מנות הגשה שזה עולה 187 שקל. אוקיי, למקרה שאתם רוצים להזמין. וזהו, כעקרון אני אשתה את זה, אני אתאמן, ואחרי האימון שלי אני אמשיך לסרטון ואגיד לכם מה עבר עליי ואיך אני ארגש. אחרי שחזרתי והתאמנתי ולקחתי את הפריבורקאוס, מרגיש מצוין, אנרגיה ממש חזקה וטובה. לפי דעתי פריבורקאוס ממש מומלץ, ממש טוב לנסות אותו ולראות איך הוא משפיע עליכם. עוד פעם, כפי שאמרתי, זה כל גוף של בן אדם הוא שונה, וכל בן אדם ירגיש את הפריבורקאוס בצורה שונה. יש מצב לטובה ויש מצב לרע. אז אני כן ממליץ על הפריבורקאוס, וממש כאילו סבבה, בלי שום תופעות לוואי של פריבורקאוס, שקרשים כל מיני ואתם מרגישים עייפים במהלך היום. אז אם אתם רוצים להתנסות בו, בבקשה, בכיף.